כמה פעמים שילמתם על ביטוח, ובעצם אתם לא יודעים על מה שילמתם, זה כמו סינית בשבילכם. אז נעים מאוד, עורך חשבון חיים עידו חיון, ואנחנו בעוד פרק פודקאסט של אינבסטר פרו, והיום אני גאה להציג את מאור בנימין. הוא מנכ"ל ובעלים של סוכנות ביטוח שלבים, והוא סוכן ביטוח מורשה, פנסיוני ואלמנטרי, והיום אנחנו נלמד איך משקיע חכם משקיע את הכסף שלו דרך הביטוח, ובכלל איך ההסתכלות שלו על ביטוח. מאור, מה שלומך? קודם כל מעולה, ותודה רבה על האירוע, חיים. יפה. הקמת את שלבים, סוכנות לביטוח, כבר זה כמה שנים, אנחנו מכירים הרבה שנים, אנחנו גם, יש בינינו קרבה, אנחנו אחרי זה אולי נפרט על זה, אבל תן לי את ההיילייט ולמשקיעים הנבונים שיאזינו לנו, באיזה מטרה הקמת את שלבים, ומה בעצם המסר שלך בהקמת שלבים, ואיפה אתה שונה אולי גם מהנוף של יתר הסוכנים. אני הבנתי שאנשים לא צריכים עוד פוליסה. הם צריכים אדם שילווה אותם, שיכיר אותם, את המשפחה שלהם, את העסק שלהם. ברגע שהוא מכיר את כל התמונה, הוא כבר יודע בדיוק מה לעשות. מה זאת אומרת, תפרט, מה זה מכיר את כל התמונה? תראה, ברגע שאני מכיר את המשפחה שלך. אבל אתה מסכים איתי שהרבה אנשים בכל עולמות הביטוח, יכול להיות תכף אנחנו נצלול רגע להבדלים, בין מה שאתה מתמחה יותר פיננסי, מה שיותר מעניין, לבין הביטוח הקלאסי, שקוראים לו פרט או כלל, או יש כאלה, אתה יודע, לבריאות וכדומה, את ההבדלים, אבל רוב האנשים שאני מכיר, וגם אנשים משכילים, ובמעמדים מאוד, מה שנקרא, מנהלים וכאלה, וואלה, אתה שואל אותו על מה אתה משלם ביטוח? לא יודע, כמה אתה משלם בחודש ביטוח? לא יודעים הרוב. עזוב, אתה יודע, יש לנו את הבדיחה הזאת, כל פעם שאנחנו נפגשים, ואומר לך, מאור, בוא תעשה לי עוד ביטוח. זה קטע. נכון. אז אני רוצה לחנך את הגישה של המשקיעים שלנו, של האנשים שעובדים איתנו, לפחות תדעו. וזה דבר טוב ביטוח, בגדול זה דבר טוב. דבר מדהים. אז בוא נחדד את שאתה אומר בתוך התמונה המלאה, אז בוא נעשה רגע הפרדה, לפחות לפעילויות שאתה מכיר, אתה מבין? כן. אז תראה, קודם כל, חייב בדיקת תיק ביטוח. לפחות אחת לשנתיים לעשות בדיקת תיק. כשיש כמה סוכנים בפוליסה, זה כבר התחלה של בעיה. למה? כי סוכן אחד, הוא יכול לראות את התמונה המלאה, ולהבין בדיוק את כל הדבר הזה ביחד. אז זה מאוד חשוב, עדיף שסוכן אחד ינהל את התיק. אז אף אחד גם לא ימשוך לכיוון שלו בעצם, אז הוא רואה את כל התמונה. הוא רואה את כל התמונה, מלווה את התיק כמו שצריך. הוא רואה את כל התמונה, בעצם גם את ביטוחי בריאות, תאונות אישיות וכדומה, וגם את הפנסיה. גם את הקלאסים וגם את הפנסיה והפיננסים כמובן. בעצם הוא מנהל את כל התיק של המשפחה. כך הוא גם מלווה את זה בצורה נכונה. עכשיו, יש לקוחות שגם לא יודעים לדבר עם הסוכן. אוקיי, שזה משהו שגם קורה לא מעט. אותם אנשים כן צריכים יועץ, לדוגמה, שילווה אותם מול הסוכן לפעמים, וזה גם פועל יוצא, מה שנקרא. אז אתה אומר במילים אחרות, לאנשים, תיקחו סוכן אחד שתבדקו אותו ושיהיה סוכן איכותי, וכל שנה, שנתיים תעשו בדיקה לתיק, דרכו, דרך מישהו אחר, או מה אתה מציע? קודם כל, תמיד טוב לשמוע שני חוות דעת. אוקיי, זה דבר ראשון. זה לא יבלבל את האנשים? לא, היום קודם כל יש לך AI, אתה יכול לשלוח לו וגם להתייעץ איתו גם, שזה כבר חוות דעת בפני עצמה. כן, קודם כל, למה לא? אוקיי, סוכן. גילית פה... סוכן מיסודו, שהוא סוכן איכותי, סוכן טוב, לא מפחד. לא מפחד מעוד סוכן, לא מפחד מ-AI. הוא יודע שהוא ילווה את התיק וילווה את הלקוח כל הזמן. אבל תמיד יכול להיות מוצר יותר טוב. הבאת לי לצורך העניין ביטוח בריאות, אני בגיל 48, לא מעשן, אמרת לצורך העניין, לא יודע מה, 300 שקל. אז יכול להיות שסוכן אחר ימצא לי את זה ב-290, זה רק, יפה. זה לא רק מעניין המחיר, לא? יפה, אז אתה כרגע נוגע במקום שרק המחיר. זה בדיוק מה שלא מעניין, מה שבאמת מעניין. מה שמעניין זה התמונה המלאה. אנחנו מסתכלים על כל התיק, רואים את כל התיק, את המכלול, ובעצם מלווים אותו מתחילתו, ועד יום התביעה, יום הדין, מה שנקרא. בעצם מה שאתה אומר. כן, הרי מה הבעיה? אם אני עכשיו הולך לביטוח ישיר, וקונה פוליסה, מה קורה ביום התביעה? כלום. לכן, קודם כל, סוכן זה מה שנקרא must, לטעמי, ומעבר לזה שזה סוכן שזה must, אז קודם כל, אחד שילווה אותו מתחילתו ועד סופו. מה מעניין? אוקיי, אתה איש מאוד מוכשר, אתה מתעסק בהרבה דברים, אתה צעיר, אתה איש מחירות מעולה, אתה יודע, מי שמכיר אותך יודע,
אבל מה מניע אותך בבוקר, שאתה קם ויש לך את שלבים, ויש לך, אתה מפרנס לא מעט, מה מניע אותך? תראה, אני אוהב לפתור בעיות. הלקוח מגיע אליי מבולבל, אני מסתכל עליו, בודק את התיק, חוסך לו, נותן לו ביטחון, ומשחרר אותו להמשך היום. וואלה. למה ללכת לסוכן ולא ללכת לחברות ביטוח עצמם? אז אמרנו, סוכן זה לא רק פוליסה. סוכן זה אחד שמלווה מיום ההתחלה ועד יום התביעה, יום הדין. אוקיי, כאילו אנשים לא מבינים את המסר, אבל אתה אומר, כי שטוב אז סבבה, אבל אם אתם צריכים את הביטוח, חס וחלילה קראת מקרה הביטוח, אז אתם צריכים סוכן, ואחרי זה אולי בסוף אנחנו ניגע לאיזה תיק שאני יודע שהגיע דרכי, שהוא סיפור כאילו, כן, סיפור, אולי ניגע בו, כמובן בלי להזכיר כן. שמות. תגיד, כמשקיע, למה לי ללכת לבית השקעות או לסוכן, ולא ללכת ישירות לבית השקעות? זה אותו דבר כמו בביטוח, כמו שאמרת? תראה, קודם כל, ללכת ישירות לבית השקעות, אז אתה בא בעצם לגוף המוסדי, אתה אומר לו, בוא תעשה לי קרן השתלמות, או גמל להשקעה, או פוליסת חיסכון. כאן אתה מגיע, זה לעומת הסוכן. הסוכן, תחשוב שיש לו את כל הגופים המוסדיים מול הידיים, הוא רואה את הכל, אוקיי? הוא יכול גם להראות לך בתמונה מהירה מאוד את כל הגופים, ומי עשה את התשואה הטובה ביותר ב5 שנים האחרונות, לדוגמה. בכמה קליקים. ובאוטומט... אבל זה גם המשקיע יכול לדעת לבד, לא? נכון. אבל מה קורה כשהוא רוצה, מה שנקרא, נולד סוס רץ חדש, אוקיי? לדוגמה, אלטשולר שחם. היו מדהימים, אוקיי? וכל הבנקים המליצו עליהם, וכולם המליצו עליהם, וביום בהיר אחד, בום, טרח, אלטשולר שחם התרסקו, אוקיי? אלטשולר שחם היום, כמובן, השתפרו וחזרו לעצמם, ואחלה חברה, ובלי קשר לשום דבר, וכמובן, התזכורת שלהם גם, כמובן, היא לא לרעתם, היא ההפך דווקא לטובתם, כי זה יכול לקרות. זאת אומרת, יש גלים בעצם. יש גלים. יש תקופות, יש גלים. כמו הים. כמו הים. כמו הים. וכשאנחנו מסתכלים על ההסתכלות, אנחנו רוצים עכשיו לדוגמה להמיר. אז בוא נתקדם. אתה יודע, כי יש צרכנים, ואתה מכיר אותם היום, שכאילו, כמו שאתה אומר, בודקים בצ'אט ולא בצ'אט, ואומרים, אוקיי, יש לי נגיד 1,000,000 שקל, בסדר? ואני רוצה להשקיע אותם במסגרת שנקרא שוק ההון, או פוליסת חיסכון בחברת ביטוח. כאילו, בקטע הזה יותר שהוא, המוטיב שלו הוא שוק ההון, או חיסכון, בסדר? לא נדל"ן, לא נדל"ן בחו"ל, לא נדל"ן בארץ. אז מה היתרון שנפנה לסוכן? מאשר אני עושה את זה לבד, פונה סתם להראל, או לא משנה, אלטשולר שחם, או כל גוף אחר, ומשקיע ממנו, יקחו 1,000,000 שקל, תגידו, או בוא תנהלו לי את התיק ישירות, למה לי לפנות לסוכן לשלבים? פשוט מאוד, סוכן רואה את התמונה המלאה, א', ב', הוא מלווה את זה גם תפעולית. הליווי התפעולי, אתה רוצה מחר הלוואה, אתה רוצה לשנות מסלול, שאלות, עוד דבר, בוא נגיד, באמת, אנחנו אומרים גלים, השוק קרס, מה אתה עושה? למי אתה פונה? אתה אומר, אתה בעצם אומר במילים אחרות, כשאתה פונה לסוכן, יש לך, חוץ מהחברה שהיא כאילו האמא, יש לך אח או אבא שעוזרים לך ליד, שגם מנתב לך את הדברים שקורים בשוק, שהיא מעבר, כי אתה יותר מתעסק בזה. כן. יש לך עוד אדם בתהליך, שאתה יכול להיוועץ איתו, שהוא מוכשר, הוא יודע, הוא מכיר, יש לו ניסיון, ורק תבחרו אחד טוב כזה, זה מה שחשוב. ואיך אתה מתמודד עם האחריות של זה? יש לזה אחריות, לא? תראה, אני תמיד שואל את עצמי... כי תחשוב רגע, איזה שושנה לוי כזאת, כן. שכספי פנסיה, יש לה איזה 1,500,000 שקל, ואיזשהו קצבה, לא יודע מה, של 5,000 שקל בחודש, והיא באה לך להסתכלות, כי אתה יודע שזה כל החיים שלה. זה אחריות, וואו. נכון. אז תראה, תמיד אני מסתכל, ואני שואל, כאילו זה היה ההורים שלי, או אחותי, אוקיי? אני מסתכל על כל הכוח, קודם כל באמת בלבן של העיניים, ובצורה הכי פשוטה בעולם, להבין איך אני יכול לעזור לו מחר, כמו שהייתי עוזר לאותו בן משפחה שלי. ובוא נגיד, יש משפט יפה מהתנ"ך, ואהבת לרעך כמוך. משפט מאוד מאוד לא פשוט, אוקיי? זה לאהוב את האחר, בדיוק כמו שאתה אוהב את עצמך. וזה משהו שאנחנו קמים בבוקר, וכל יום ביסוד אנחנו מזכירים אותו לעצמנו. אני מאוד מתחבר למה שאתה אומר. בוא, תן לי ככה בניסיון שלך, אתה אמנם צעיר, אבל יש לך ניסיון של למעלה מעשור, וגם במחירות, אז בכלל קרוב ל-15 שנה. תן 5 דגלים אדומים, שאתה אומר, כאילו למשקיע, או לבן אדם הסטנדרטי שעכשיו רוצה להיכנס לעולם הזה, שכאילו, עצות זהב, 5 דגלים אדומים. אני מניח שיש יותר, אבל בוא תן לי 5.
לא בדקת את התיק לפחות שנתיים, זה אחד. כמה סוכנים, ולא סוכן אחד שרואה את התמונה המלאה, עברת שינוי בחיים, ולא התקנת את הביטוח, שינוי סטטוס, לדוגמה, אתה אומר מישהו נגיד מעבר דירה, נולד ילד, כל הדברים הללו. כל שינוי שנראה לנו אפילו טריוויאלי, כאילו כזה... אתה זוכר איך התחלנו את השיחה? אתה בוחר רק על פי מחיר, זה גם משהו שמצריך בדיקה. ודבר אחרון, אתה לא יודע מה יש לך. אז בדיקה פשוטה של סוכן. אתה לא יודע כמה שזה, כאילו, תראה, אני אחד שמחשיב את עצמי כן יודע. וכל פעם אנחנו נפגשים, אני שואל אותך, רגע, כמה ביטוח חיים יש לי? אתה שם לב שאני כל פעם שואל אותך? זה בדיוק ככה. וואלה, באמת אני לא יודע. זה כל אחד והחששות שלו. כאילו יודע, אבל אתה יודע איך זה. תראה, זה כל אחד והחששות שלו. אתמול פנתה אליי לקוחה, ותיקה שלי, אומרת לי, מאור, כמה מחלות קשות יש לי. עכשיו, היא פעם ברבעון שואלת אותי את השאלה הזאת. זה הזיה, זה קטע. כן, כי כל אדם, יש לו בעצם את החשש הזה. אוקיי? של מה שהכי מפחיד אותו בעצם. נגיד, אחד אומר, אוקיי, מה יקרה מחר, אם קורה לי משהו, זה בעצם מראה את הדאגה שלך כלפי המשפחה שלך. שאתה שואל כל פעם מה הביטוח חיים. זאת אומרת, זה מראה באמת את החשיבות שלך כלפי הסובבים אותך, לא את עצמך. כי אם אתה שואל כמה ביטוח חיים יש לך, זה דבר יפה. יפה, אהבתי. ככה לקראת סיום, אור, זוכר את התיק, את הזוג שהעברתי לך. כן. והיה קטע מעניין שם, אתה רוצה לספר? כאילו, כמובן, לא ניכנס לשמות. כן. בטח לקוחות שגרתיים, נכון? כן. כאילו לעשות ביטוח חיים, מה זה היה שם? כן, הפנית לי זוג לקוחות, משפחה, סביב גילאי 40, לעשות בדיקת תיק ביטוח. כמובן, זיהיתי את הפערים שכבר לא היה בזמנו ביטוח בריאותי. השלמתי כמובן את הפערים. אחרי משהו כמו 3 חודשים, הלקוחה כבר פנתה אליי, היה לי קצת קושי כלכלי, כי זה באמת מעמסה. פתאום לשלם איזה 400-500 שקל, וואלה, זה לא קל. אמרתי, תראי, את יכולה לבטל, אבל בגילאי 40 לא מומלץ. ואנחנו בעצם, אנחנו משלימים את זה, כדי שאירוע אחד לא ימחק את מה שבניתם חיים שלמים. יפה, משפט יפה. לא עלינו, קרה המחלה. קיבלו בעצם חד פעמים. נכון? הבעל קיבל את המחלה, קיבלו סכום חד פעמי. היה זקוק לתרופות, תרופות שעולים בין 20 ל-50 אלף שקל, קיבל אותם ברמה החודשית. החלים. כל זה בפרק זמן של איזה חצי שנה מקרה. משהו כזה, תוך שנה לצערנו חזר המחלה, ובסופו של יום נפטר, זכרונו לברכה. לאחר מכן, האלמנה קיבלה כסף. את אותו כסף שבנינו יחד עם הביטוח בריאות והביטוח חיים. שזה ולא מעט כסף, ובסופו של יום גם המשיכה להשקיע את הכסף הזה אצלנו. ועד היום אנחנו מלווים אותה, את משפחתה, את כולם, כמו שאנחנו בעצם מלווים את כל הלקוחות שלנו. סיפור מטורף. אוקיי, אז באמת, סיפור מטורף, אבל באמת, בסופו של יום אנחנו קמים כל בוקר. זה החיים, כאילו, בצד אחד זה מטורף. זה החיים, וזה האחריות, וזה היסוד. זה האחריות שדיברנו. לדעתי, זה היסוד של סוכן ביטוח איכותי, שקם בבוקר, ורוצה באמת להסתכל על הלקוח, כמו שהוא מסתכל על עצמו. יפה. משפט שהיית מסיים איתו, ככה תראה. נתב את זה כאילו לעולם הזה הפיננסי, הפנסיוני, הפיננסי, של הכסף, של ההשקעות, זה מה שמעניין את הלקוחות. זה עכשיו, עשינו איזשהו... כן, תראה, אני אגיד לך, קודם כל צריך להגיד משהו בעניין ביטוח. אי אפשר לתכנן השקעות בלי ביטוח, ואי אפשר לתכנן פנסיה בלי להבין את התמונה המלאה. זה דבר שחשוב להגיד, אוקיי? אנשים עובדים שנים כדי לבנות הון, ואנחנו פה כדי שאירוע אחד לא ימחק את כל מה שהם בנו. יפה, אז אני בעצם רוצה לסכם רגע במה שאתה אומר, מה שאני הבנתי, תגיד לי אם הבנתי נכון. גם אם אתם משקיעים, ויש לכם, יכול להיות לכם נדל"ן בחו"ל, נדל"ן בארץ, ויכול להיות יש לכם פה קריירה מצליחה, אתם אנשי הייטק וכדומה, בתחום הביטוח והפנסיוני וההשקעות שמוצאים בשוק ההון, קחו לכם שחקן לצדכם, שישמור עליכם מול החברות, ויראה את התיק שלכם בכל נקודת זמן, מה שאתם לא בהכרח יודעים עד התום. ותבחרו אחד טוב כזה. ותבחרו אחד טוב. זה מה שאתה אומר. חד משמעית. וכל שנתיים לבדוק את התיק. כל שנתיים לבדוק את התיק, כל שינוי, סטטוס, מעבר דירה, ילד, לדבר עם הסוכן, חשוב מאוד.
מרגע הלידה, לשלוח את הסיכום שחרור של הילוד, להתקדם קדימה. קח לך אחד שילווה אותך, תסמכו עליו, זה המסר. ובאמת, באמת, תבחנו אותו. תתייעצו עם עוד אדם כדי להבין שהוא באמת עושה את עבודתו כראוי וטוב. ואז בעצם זה בעצם שומר גם על התיק שלכם, זה גם מחיה, אתם פתאום מבינים יותר, כי אם אני בודק 1 ל2, אז אני על הנתונים, יש מישהו ששומר עליי, והכסף נמצא בעוד אפיקים שונים, ותמיד אפשר גם לעשות כל מיני רעיונות, אולי לקחת מינוף, אולי להכניס יותר, אולי בעצם זה שאתם בודקים, אז נכנסים דברים. מאור, היה לי העונג, תודה רבה. תודה רבה לך, לאירוח. אנחנו נעשה עוד פודקאסטים כאלה, כמו ש1 ל2, אנחנו נעשה 1 לרבעון, כי אולי יש דברים, תמיד בעולם הזה, יש דברים חדשים, תמיד אני אומר, הביטוח של מה שהיום, עוד 3 חודשים בטוח יש איזה רפורמה בבריאות, איזה רפורמה בפיננסים. תראה, עולם ה-AI נכנס לך פתאום, ושינה את כל פני השוק, פתאום יוצאות חברות עם AI פנסיוני, שבוחן את הפנסיה שלך. וואו. תשמע, אין תחליף לבן אדם. אין תחליף. אין תחליף, ואין תחליף למישהו שילווה אותך, אוקיי? אבל אנחנו מבינים שהתחום הזה הוא... אבל אנחנו מבינים שהסוכן של היום צריך לדעת להתמודד עם הדברים האלו, ובעצם לעשות את זה בצורה הרבה יותר טובה ורחבה. זה הסוכן, אתה אומר, שהוא צריך להתאים את עצמו לעידן AI ובכלל. כן. אז מאור, היה עונג, תודה רבה, ואנחנו נפגש לפודקאסט הבא. תודה רבה לך על האירוח. ביי. ביי.